טיפ, איך מנקים סיר שרוף. לשפשף סירים זאת עבודה מיותרת. בזכות טיפ קטן וגאוני, לא צריך לשפשף ולא להתאמץ כמה דקות עבודה והסיר מבריק. ככה זה עובד. משקה שחור, עקשן שלא משנה כמה תשפשפו, לא יצא, נשמע לכם מוכר. יותר לא צריך לשפשף בזכות טריק גאוני ופשוט שיציל כל סיר, גם כאלה שהיו שרופים במיוחד. אז מה עושים? מניחים את הסיר השרוף על הגז עם שתי כוסות מים ומדליקים את הלהבה. מוסיפים חצי כוס אבקת כביסה סם ומקסימה, מערבבים היטב ומביאים לרתיחה. מנמיכים את האש ומבשלים את התמיסה כרבע שעה. מגבירים את הלהבה לרתיחה שנייה של 2-3 דקות ומסירים מהאש. מניחים לסיר להצטנן מעט, שופכים את המים ובעזרת כף עץ מגרדים את המשקע השרוף. את השאריות השרופות בתחתית הסיר ננקה בעזרת סבון כלים סן וספארק וברזלית. אם מדובר בסיר עם ציפוי מיוחד, שפשפו עם ספוג עדין כדי למנוע שריטות.